ש'ב'ס באסדף י"א עמוד א', שורה שלישית מלמעלה, ראינו בעמוד הקודם ארבע מימרס של רובה בר מחסיה בשם אבחם מברגוריה בשם רב, ונראה כעת חמש מימרס נוספות. ואומר רובה בר מחסיה עומר רבחם מברגוריה עומר רב. כל עיר שגגותיה גבוהים מבית הכנסת לסוף חריבה, שנאמר לרומם את בית אלוקינו ולהעמיד את חורבותיו. אז רואים שצריך לרומם את בית אלוקינו, את מקום שיש בתי כנסיות, שהם יהיו המרוממים והגבוהים ביותר. ואנא מילא בבתים, דווקא שלא יהיו בתים יותר גבוהים מהם, אבל בקשקושה ועבר וו, זה מיני, אומר רש"י, בירניות ומגדלים, שם לייסלונבו. זה אין לנו בעיה, רק שבית של אנשים לא יהיה יותר גבוה מבתי כנסיות. אומר רב אשי, אנו עבדל אמוסי מחסייה דלא אחרי אומר רב רב אשי היה ראש ישיבה, והוא היה בעיר מחסייה, הוא מנע אותם מלהגביה את הבתים יותר מהבתי כנסיות, ועל ידי זה אומר, גרמתי שהעיר לא תחרב, ואוכור בו. שאת הגמרא הרי למעשה מכסיה נחרבה, מאותו עוון לא חור בו. היא לא נחרבה בגלל, מהעבירה הזאת, אולי מסיבות אחרות. מעברה נוספת, ואומר רב במכסיה ומרב חן ואומר רב, תחת ישמעאל אדם עדיף שיהיה, ישמש אדם ישמעאלי, ולא תחת נוכרי, אבל לא תחת גוי אחר, אומר רש"י, אדוי מי, כיוון שהם רשעים יותר. תחת נוחי ולא תחת חבר, שיהיה תחת חסות של אדוימי, ולא תחת פרסי, שהוא רשאי יותר, תחת חבר ולא תחת המתחוכם, כיוון שאם אתה מתחוכם מקפיד עליו, אז זה מסוכן יותר. תחת המתחוכם ולא תחת יתום ואלמנה, שדמעתה מצויה, ולכן זה מסוכן עוד יותר. ויאמר רבא במחס יום האבחם ברגו יום הרב. כל חוי לי ולא חוי לי מאיים, שזה קשה ביותר. כל כאב ולא כאב לב. כל מחוש ולא מחוש ראש, כל רעה ולא אישה רעה. שהדברים האלה קשים ביותר. מימרי נוספת, ואומר רב ימחסי, ואומר רב חיים בר גאוי, רב, אם יהיו כל הימים דיו, ואגמים קולמוסים, כל העצים שבאגמים יהיו קולמוסים, ושמיים יריות, וכל בני אדם לבלרים, אין מספיקים לכתוב חללה שברשות. אי אפשר להספיק לכתוב גם בכזה סיטואציה, את כל מה שהרשות, מה שהמלכות, אמורה לדאוג במדינה, מה יקרה. אומר המשאר ששמיים לרום, והארץ לעומק, ולב מלכים אין חקר. גם זה לא מספיק לכמה שהלב מלכים צריכים להכיל. אז האחרונים כאן מביאים מה הוא בא לומר. או שהוא בא לומר תתפלל תמיד לשלומה של מלכות כי כמה היא מועילה וכמה היא צריכה לדאוג, או שהוא בא לומר אל תתבדל לרשות, תראה כמה עול מוטל עליה. ממר נסבת, ואומר רובב הרמחסיה ומר רב חיים ברגו יום הרב. יפה תענית לחלום כאש לנאורת. כמו שאש מבארת את הנאורת תוך כמה שניות, ככה גם התענית מבארת את החלום הרע. עומר אב חסדה הוא בו ביום, דווקא שזה ביום שהוא בו הוא חלם את החלום הרע. בוא ברב עשב אפילו בשבת, גם אז מותר לצום. רבישי ברידי רבי דייקלא לבי רבשי. עבדי ליגל תלתה, עשו לו עגל שהוא שלישי לבטנו של אמו, דהיינו שהוא משובח ביותר. אמרו ליה לי תאמר מידי כבודו יאכל? אמר לו בתעניס יעשיבני אני עכשיו בצום. אמרו ליה ולסובה להימר לאודי רבי יהודי די אמר רבי יהודי לוה אדם תעניתו הוא פורע? אדם רוצה לשבור תענ הוא עושה כביכול הלוואה, הוא כעת אוכל, ויום אחר הוא ישלים את התענית שלו. אומר לו תענית חלום, הוא, אני שם עכשיו תענית על חלום שחלמתי, ואומר אבך אמר יום הרב יפה תענית לחלום, כי יש לנו אורת, ואומר אבכיסדו הוא בו ביום, ואומר אבכיסדו אפילו בשבת. ממילא לכן אני לא יכול ללוות ולהפרוע את זה ביום אחר, כי כל המעלה שהתענית מצילה את החלום זה דווקא אם זה בו ביום, ממילא לכן היום אני לא יכול לאכול. ממשיכה הגמרא על דברי המשנה שראינו. ואם התחילו אין מפסיקין, מפסיקין לקריאת שמע ואין מפסיקין לתפילה. ובמשנה אמרנו שהגמרא תבהר למה כתוב שוב פעם שנייה אין מפסיקין לתפילה, כבר כתוב ואם התחילו אין מפסיקין. שואלת הגמרא אותן אלה ראי שאין מפסיקין. עונה הגמרא סייפי אסון לדברי תוירו. החלק הראשון מדבר על בורסקי, על דין, על מרחץ, שבזה אני אומר שלא יתחילו סמוך למנחה. אם התחילו שלא יפסיק לתפילה רק לקריאת שמע. החלק השני מדבר לעניין לימוד תורה, אדם שלומ� שלא, י... שלא יפסיק לתפילה, אבל הוא מפסיק לקריאת שמע. דתניה, חברים שהיו עוסקים בתורה, מפסיקים לקריאת שמע ואין מפסיקים לתפילה. עומר רבי יוחנון, לשון אלה כגון רב שמעון בר יוחאי וחברו, שתורתן אומנותן, זה התורה שלהם, זה מה שהם עושים כל היום. אבל כגון אנו, מפסיקים לקריאת שמע ולתפילה. אנחנו כן מוטל עלינו להפסיק גם בשביל תפילה, למרות שזה דרבונון, כיוון שאין תורתנו אומנותנו. אומרת הגמרא, ואותן יהיה, כשם שאין מפסיקין לתפילה, ככה אין מפסיקין לקריאת שמע. יש ברייסה שכתוב שלא מפסיקים אפילו לקריאת שמע, אז ככה היינו מעמידים את זה ותמיד זה חכמים שתורתן אומנותן, שאפילו לקריאת שמע לא יפסיקו. אבל אם אתה אומר שזה עניין תמידי חכמים נאמר, שיפסיקו לקריאת שמע ולא לתפילה, אז על מי נאמר הברייסה שגם לקריאת שמע לא יפסיקו? עונה הגמרא כי תניה היא בעיבור שנה, מדובר על החכמים שיושבים, והם היו מסתגרים בעלייה כ הם פטורים מקריאת שמע גם, דאמר רב אדבר אבי רכה סבי סבי סווי דאגרוניה, אמר רבי לוזר בצודק כשהיינו עוסקים בביבור שנה ביבנה, לא היינו מפסיקים לא לקריאת שמע ולא לתפילה, מכפי שביארנו. אומרת המשנה, לא יצא החייל במחתו סמוך לחשיכה, שמא ישכח ויצא. כדי שלא יבוא בשבת להוציא מרשות סוחות לרשות סורבים את המחת, אז אני כבר אוסר עליו בארץ שבת שלא ילך עם זה, שמא הוא ישכח ויצא עם זה בשבת. ולא על הלבל"ר בקולמוסו, אדם שרגיל כתוב שלא יצא עם הקולמוס שלו ולא יפלה את כליו ולא יקרא לאור הנר, אדם לא יפלה את כליו דהיינו הוא מוציא קינים מתוך בגדו ולא יקרא לאור הנר שמא הוא יבוא להטות את הנר ועל ידי זה הוא גורם שהנר ידלק יותר טוב וממילא הוא עובר על איסור מעביר. באמס עומרו אומרת המשנה החזן רואה היכן תינוקות קוראים אבל הוא לא יקרא ורש"י מבאר בשני אפשרויות או oh, שהכוונה חזן שמעלה לקרואים בשבת, שבעה עולים, הוא לא יודע באיזה פרשה הוא חוזין, מה אמורים לקרוא מחר. אז הוא רוצה להסתכל מה התינוקות שהיו קוראים את סדר הפרשה, באיזה פרשה הם קוראים. אז הוא יכול לקרוא, להסתכל, אבל שלא יקרא בעצמו. אפשרות נוספת, אומר רש"י, מדובר על חזן שמלמד תינוקות, ושהוא בעצמו לא יקרא, הוא רק יראה איפה התלמידים קוראים, ואיפה הם צריכים לסיים את הפרשייה שלהם, להגיד להם מה לקרוא ומה לא, אבל שהוא בעצמו לא יקרא. ממשיכה ומסיימת המשנה, לא יאכל הזב עם הזבה מפני הרגל עבירה, אומר רש"י, זב זו עם זבה, אפילו זב וזבה ששניהם טמאים, כל שכן טהור עם הזבה, מפני הרגל עבירה, מפני שמתוך שמתייחדים יבוא לבעול זבה שהיא בכרת, אז לכן אנחנו אומרים שלא יאכלו יחד, כדי שלא יבואו לדבר עבירה. אז אם כן ראינו כאן חמש ממרץ של, של רובב בר מחסיה בשם רב חמם בר גויה, בשם רב. ממר ראשונה, שכל הבתים צריכים להיות נמוכים יותר מבתי כנסיות. ממר נוספת, שעדיף את סדר העדיפויות, אצל מי עדיף לשמש? תחת ישמעאל, ולא תחת נוכרי. ויותר גרוע זה תלמיד חוכם, ועוד יותר גרוע זה אלמנה ויתום. ממר נוספת, איזה חוי לי הוא הכי גרוע, איזה כאב, איזה מחוש, איזה רע. ממרה נוספת, אם יהיו כל הימים דיו וכולי, אז עדיין לא מספיקים לכתוב מה המלכות צריכה לדאוג. מימר נוספת שיפה לתענית לחלום, כמו יש לנאורת, ועל זה אמרנו דווקא בו ביום ואפילו בשבת, הבאנו גם מייסה בעניין הזה, ולבהר את המשנה, מה זה שכתוב בסוף המשנה שוב אין מפסיקין, אומרת הגמרא מדובר על דברי תורה, שאדם שלומד תורה יפסיק לקריאת שמע לא לתפילה, והגמרא אומרת מה שכתוב שמפסיק גם לקריאת שמע, מדובר על אנשים שמעברים את השנה, שזה הם לא צריכים גם להסיק לקריאת שמע. המשנה הביאה שלא יצא חיית או לבלר בקולמוסו במחתו בערב שבת, שמא ישכח ויצא. לא לקרוא ולא לפלות את הכלים לאור הנר. החזן יכול להסתכל אבל לא לקרוא, ולא יוכל לזב עם הזבה מבנה הרגל עבירה.